דודי פטימר, אתה איתנו על הקו, תכף אנחנו מסיימים, אבל חייבים לשמוע מה יש גם לך לומר השבוע. אהלן, צביקה. מה העניינים, דודי? מה שלומך? מעולה. תשמע, לא רע, יש לנו 2.5 דקות, כי היה לי דברים מאוד מעניינים כאן בשעה הזאת, אבל אני חייב לזרוק לי מילה, מה אתה חושב על האלבומים החדשים של בני הברבי ודודו אהרון? בכל זאת, ספרת, דיברת בו. אוקיי, אז קודם כל, דודו אהרון, קודם כל, זה אלבום ראשון שיצא לראשונה מזה 4 שנים. החלק הקצבי אני פחות אהבתי, כי הוא יותר טראש פופ כזה נורמטיבי, לא מיוחד מי יודע מה. הבלדות חזקות מאוד והן מצילות את האלבום. בלדות נוגעות, מרגשות ומוכיחות שהוא יכול להיות איכותי כשהוא רוצה. ומה עם בנייה? בנייה, אוקיי. אז בנייה זה אחד הקולות המיוחדים שהתגלו, הוא פעיל כבר כמה שנים, אבל שנחשפנו אליהם בשנה האחרונה. והאלבום כולל את אותו סגנון שלו, את ה-DNA המיוחד של בנייה. אני לא בטוח עד כמה כל השירים יהפכו ללהיטים, אבל הם חושפים יוצר כישרוני ואדם שכיף להאזין לו, כיף להתרגש עם הקול שלו ועם השירים שלו. באמא שלך. באמא שלי, כן. רגע, בוא ניתן המלצה. יצאת כזה בסדר, אמרתי, זה לא דודי שלנו, בדרך כלל אתה מעיף פה שכח, נותן כותרת שאנשים מתעצבנים. פתאום יצאת סבבי. הייתי מדבר איתך גם על פאר טאסי, אבל אני מעדיף שלא, כי פרגנת, אז אני לא אקלקל לך את ה... אני תמיד פרגן, ותשמע, אופציה ללהיט יש. דרך אגב, דודו אהרון יהיה אצלנו ביום שלישי באולפן. מעולה. ואתה יודע מי נמצא איתי עכשיו בשעה הבאה כאן באולפן? דבר. עידן רפאל חביב, אומר לך משהו? הוא אחד האנשים המוכשרים שיש, אחד האלבומים הטובים הוא הוציא, והאמת שאני מת עליו ומת על המוזיקה שלו. אז יהיה כיף. אז הנה, עידן איתנו כאן, תגיד שלום עידן! עידן איתנו באולפן, הוא מחבר פה גיטרות, עניינים, הולך להיות לנו ביצוע בלייב. אני עוד לא רגוע מהשפם שלו, אני מדבר על זה, כי ברדיו לא רואים, אבל באמת שפם כזה, אין, הוא שבר אותי. הקיצר, דודי, אנחנו צריכים לעשות פינה לא רק על מוזיקה, גם על לוק של הזמרים. יאללה, בוא, בכיף. ומה אני צריך לה... כי ברדיו הכי טוב לדבר על לוק. נכון. כי כל אחד דמיין משהו אחר, אתה מבין? לגמרי. כל דבר שמחווה את התובן של שפם, זה כאילו העלילה של הקלה מסתנגות. כן, בדיוק, אני כותב את ג'ו אמר, בתקופה שלו כבר השפמים היו באופנה. טוב, יפה מאוד, תודה רבה, יקירי דודי, אנחנו נהיה בקשר, זה היה קוויקי, אבל אני מבטיח פצות אותך. אחלה שבוע, צביקה. יאללה, אנחנו תכף חוזרים...